שקט פה, קיוויתי לרעש. כמה זמן עבר מאז שהמר השתמש במתקן הזה? לפי המידע המודיעיני, המקום הזה עדיין פעיל. עושה רושם שהמודיעין שלך לא מיודע כל כך. נראה שהמר סגר את הבסטה וברח. בחיים אל תזלזל במודיעין שלי. סגור העסק. קבלת פנים כמו שאני אוהב. המר אף פעם לא היה אגרסיבי כל כך. הוא שינה את הטקטיקה. מקדו את המתקפות בענק ההוא. נראה שהוא שולט בשאר הרובוטים. אני חושב שאני רואה מישהו בפנים. המר מנסה את הגרסה הישנה של שריון איירון מן? הגיוני. המר לא יבזבז כסף וזמן שכרוכים בעיצוב מקורי כשהוא יכול לגנוב ממישהו אחר. ממני בדרך כלל. תפרקו אותם לגורמים. ככה המר לא יוכל לשלוט בהם. נרסק! אני כבר צעד אחד לפניך. זה נגמר, המר. סטארק! הצילו! תוציא אותי מהדבר הזה! מה? אני לא מאמין שנפלתי בפח הזה. זה לא אני! תאמין לי! הרובוטים שלי פשוט התחילו לפעול מעצמם! שיון הקרב הניסיוני הזה פשוט התלבש עליי ואני לחוד כאן! אני לא יכול לשלוט בכלום! כן? מה עם הרובוט הענקי שתקף את מגדל האבנג'רס? לשם הוא הלך? למה לנו לפתוח בך? חבר'ה, נראה לי שהוא אומר את האמת. איזה קטע. המר לא משקר. כל המקום הזה נמצא תחת רשת סגורה. אם נפוצץ את המקור זה יצלה את המחשבים, את הרובוטים, את הענק ההוא, את הכל. לא, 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 לא. אני ביקשתי מכם לעזור, לא למוטט את כל החברה שלי. אנחנו לא מנהלים מסע ומתן, המר. תור, תרשים אותנו בחישורי הצליה שלך. כולם אוהבים על האש. הרסתם אותי! עורך הדין שלי יחסל אותך, סטארק! תעשיות סטארק יהיו שלי כשזה ייגמר! אף פעם לא שמעתי מישהו אומר תודה בצורה כזאת. כל מה שאתם אוהבים מחכה לכם בדיסני XD VOD, הבית של האקשן. לצופי הוט בלבד.